שמך בארץ? דניאל. ומה שמך בחול? שושנה. אבל בארץ דניאל, דניאל תקשיבי טוב, נורא פשוט. יש את החיסון שמגיע ממודרנה עוד מעט וכולם התחסנו נגד הקורונה. האם את, דניאל, תתחסני? לא. תסבירי נעמה, גם תנמקי וגם תפרטי. כי זה סתם החיסון הזה, זה ניסויים על בני אדם. איך את יודעת? כי זה ידוע, מה זה, הם עושים עלינו התנסות. קיצור, לא יעזור מיליון אם ביבי יביא ואיזה קורונה, את לא מתחסנת anyway. לא. וואי, אתם מפחידים אותי בחיסון, אני גם לא... למה את עם פיג'אמה? למה את עם פיג'אמה? למה אם את עם... מה, ככה לצאת מהבית עם פיג'אמה? כן. גרה פה קרוב? כן. יש לך חבר בבת ים? לא. אז יאללה, מה, ממק דניאל, מה קורה? מה קורה? למה מחכים? לחיסון מחכים? אין, להשתגע, להשתגע. אין. הנה, פה. מה, עוד אחד? אחרונה. שאלה אחרונה, שאלה אחרונה, אל תהיי כזאת. איך קוראים לך? מיטל. מיטל. משודר. זה לא משודר, זה רק בשבילי. סתם, זה לערוץ 20. תקשיבי רגע, אנחנו מביאים, חתנו עם חברת פייזר ומודרנה על החיסון שמגיע לארץ. וכולם אולי חווים שהחיסון הזה ירוס ויגמור עם הקורונה. האם את תתחסני בכלל? לא. לא. למה לא? כי אני לא מאמינה בזה. במה את מאמינה? בזה שאין קורונה. אני לא מאמין. את יודעת שאת ואשתי אותו דבר, לא, סתם, לא אמרתי את זה. לא, כל הכבוד לך, תשמע, אז אין קורונה ולא מתחסנים ולא כלום. מוגזם. מוגזם, אה? עם ישראל בכלל לא מתחסן, חבל על הזמן וחבל על הכסף. אני יודעת שאני לא מתחסנת ולא הילדים שלי. פלא פלאים, מה את עושה בחיים? חוץ מלאכול סוכריות? עובדת עם ילדים עם צרכים מיוחדים. יפה מאוד, גרה בבת ים? כן. תצליחי, תשפיעי ותכל הכבוד.